un char, je vais d'abord un microphone. Voilà. שחר, אני חושב שנראית הרבה הרבה יותר טוב מאתמול, למרות שאתמול ניצחת והיום הפסדת. מה את חושבת? כן, אני חושבת שסירקתי הרבה הרבה יותר טוב, אולי לא מההתחלה, וגם בהתחלה הייתי קצת... הייתי בסדר, אבל לא מספיק לקחתי את ההזדמנות שלי, וסט שני הייתי צריכה לקחת. הנקודות החשובות היא די עלתה רמה. אני חושבת שנלחמתי עד הסוף, וכמו שאמרת, למרות שהפסדתי, סירקתי יותר טוב, אבל גם סירקתי נגד שחקנית. באמת חושבת שלמרות שהפסדת כביכול, היכולת שהצגת היום היא משהו שייתן לך ביטחון הלאה להמשך השנה? כן, אני חושבת שסירקתי לא רע בכלל. זה היה נקודה לפה, נקודה לשם בסט שני, והכל יכול להיראות אחרת. סירקתי נגד שחקנית ממש ממש טובה. הרבה זמן לא סירקתי נגד שחקניות ברמה הזאת, וגם כשסירקתי נגד פחות טובות לא שיחקתי ברמה כזאת. אז זה משהו שמאוד משחק גם שיותר משחקים כאלה, וזה מה שחשוב. מיה, ראית אותך עכשיו שתי שתיים רוחבים. מה להסביר מה קרה? לא, לא בכלל. אני די מוקצת מאכזב, אבל... אני לא אמשיך עם הלאה, בכלל יש לנו עוד די, מאוד חשוב. אז זהו, הכי ראשון, נכון, חדש. זה לא זה משהו שעמוס שצריך לעבוד עליו, או שזה נתון ביום מסוים ו... מקבל מבחינת הרמה? לא, מבחינת פיתוק. תראה, ברור שהוא צריך לעבוד על זה. לא יצא לנו לעבוד על זה הרבה, כי שחר הייתה בתאילנד והגיע מאוחר. ואתמול אני החלטתי החלטה שבדיעבד אולי לא הכי טובה מבחינת ההכנה של הבנות, אבל אני אתמול חשבתי שעדיף שהם ינוחו אחרי המאמצים שהם השקיעו, בייחוד שחר שעשתה מאמץ גדול. אני חושב שחלק מזה שהם שיחקו טוב היום ביחידים זה להיות שאנחנו אתמול בסיפור. המשחק הזה הוא לא משקף, כי אני חושב שהם עשו גם ביותר טוב איך שהם נראו היום על המגרש. ואני צריך לזכור פה שגם אולם, שאולי לא שחקנית כל כך מוכרת לכם, היא שחקנית זוגות מצוינת, כל מה שהיא עשתה, חוץ משני דאבלים שהיא עשתה בהתחלה, אחרי זה נכנסה למשחק, היא קצת התרגשה, נכנסה למשחק, היא כל ההחלטות שלה, כל התנועה שלה, כל מה שהיא עושה בזוגות, היא שחקנית מצוינת. ריסטלה לא צריך לדבר עליה יותר מדי, יש לה עוצמה אדירה לבחורה, זו שחקנית מצוינת. ובשביל לנצח שחקניות כאלו, צריך לשחק יותר טוב ממה ששחקנו היום. מחר, עמוס, מחר פולין, צריך לנצח כדי להיות בתמונת העלייה. מה עושים, איך עושים, איך ייראה מחר? תראה, אני קודם כל חושב שגם אם ננצח את פולין מחר, ונהיה באותו מספר נקודות עם טורקיה, עם רומניה, אז בגלל ה-head to head, הם יעלו ולא אנחנו, אבל בואו נדאג, הלוואי שזה תהיה הצהרה שלנו מחר. ואני אשמח, אני רוצה להגיד לך, תפוסים, לתחרות הזו יש פוס גדול מאוד של הבנות שלנו, כי אני מסתכל קצת קדימה, אני לא מסתכל רק על הניצחונות וההפסדים ומה יהיה עכשיו. אני חושב שהבנות פה, יש להן הזדמנות של 3-4 ימים רצוף לשחק נגד שחקניות מהטובות בעולם, ברמה גבוהה. זה שבבלו נמצא פה, וטוב נמצא פה, ואני נמצא פה איתם על המגרש, אנחנו יכולים לעזור להם, להחזיר אותם למסלול, לתרום להם, זה בדרך כלל דברים שאין לך אותם בסבב העולמי. ואני חושב שגם אם לא נעלה ריאלית, אני חושב שהרמה שלנו זה הרמה של הבית הזה כרגע. אז אנחנו נעשה פה את המקסימום, להוציא את כל הנקודות שנוכל, ולצמוח למקום הזה. שחר, דווקא אמרת שאת מעדיפה שהשיטה הזאת לא תהיה. שהשיטה הזאת מבחינתכן בתור שחקניות היא מאוד מאוד מקשה עליכן מאשר השיטה בבית מספר אחד אצל הגברים, שזה כמו בית עליון. כן, אני חושבת שזה מאוד לא קל. אני כבר, אתה יודע, לקראת הסוף האדרנלין עובד בסוף הזוגות, לי זה מאוד מאוד קשה. לא משנה אם ניצחתי, הפסדתי את היחידים, זה הרבה אנרגיות. יש לי חצי שעה בין משחק ומתי שהוא האנרגיות יורדות. אני בטוחה שלאף אחד זה לא קל, אבל... אין מה לעשות, זו לא בחירה שלי, הלוואי זה היה משתנה. זה היה קל הרבה יותר לכל השחקניות, הרבה פחות עומס.
אבל אתה יודע, אני לא ראש ה-ITF. עוד לא. יט. אני רוצה רק לשאול, עמוס, אמרת שהמאמנים של יוליה פה ושל שחר פה, יש שיתוף פעולה? איך זה עובד השיתוף הזה? איך עובד שיתוף הפעולה? אנחנו מתייעצים, תראה, כולנו אנשי טניס, כולנו פחות או יותר רואים את הדברים אותו דבר, ואנחנו עושים הכל כדי שהנבחרת תצליח. בצורה טובה, אנחנו אנשים שלא מכירים מהיום, מכירים כבר הרבה זמן, ובאמת, האווירה בנבחרת טובה מאוד, וכולם עושים פה מקסימום כדי להצליח. תודה.